אחד מיסודות התשובה שרבנו גילה, זה העניין להסתכל בנקודות טובות שיש בתוכנו. כי אם האדם, לפעמים האדם רואה חסרונות שיש בו, והיצר הרע יודע לקחת את החסרונות האלה שהם הרבה פעמים אמיתיים ואנחנו צריכים לתקן. אבל היצר הרע עושה משקל לא נכון להרגשות ולהתבוננות שלנו בדברים. ואז הוא יכול, והוא עושה את זה הרבה פעמים, להכביד את הלב שלנו באופן כזה עד שכבר אין לנו חשק לחיות. מרוב הכבדות הלב, מרירות הנפש, הוא כך מכביד עלינו. לכן רבנו הזהיר אזהרה גדולה מאוד על החשיבות ועל החיוב להסתכל בדברים טובים שיש בתוכנו. ובאמת אין אדם שאין בו דברים טובים, וצריכים ללמוד, כמו שאנחנו עושים חשבון נפש מה אנחנו צריכים לתקן, ככה אנחנו צריכים גם חשבון נפש לראות את הדברים הטובים שיש בתוכנו. כי אין יהודי שאין לו דברים טובים. הרי אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. מצד הנשמה האלוקית אדם הוא טוב והוא רוצה דברים טובים, וחשוב מאוד שנתבונן בזה, נכיר בטוב שיש בתוכנו. והדבר החשוב ביותר, אומר רבנו, שזה יאיר לנו בתוך הלב, היינו להרגיש הרגשה טובה. כן, למרות שאנחנו מתמודדים, קשה לנו, עובר עלינו מה שעובר עלינו, אבל עם כל זה, עם כל זה, אנחנו רוצים את הטוב, אנחנו הרבה פעמים גם משתדלים ומוסרים את הנפש על הטוב. להכיר בדבר, בנקודות הטובות שבתוכנו, אומר רבנו, בדור שלנו, זה אחד מהיסודות הגדולים ביותר של התשובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.